יום חג השבועות, שבו היו בני ישראל עולים לרגל לירושלים להביא את ביקורי הצדק. ביקורי הצדק שלנו נבעו מכל המצוקות, לא רק דיור, לא רק מים, לא רק ארנונה, לא רק בעלי הון, כל הבעיות התנקזו לאנשים שהחליטו להפסיק להישאר בסלון, אלא לצאת החוצה ולעשות מעשה. ומכיוון שאנחנו כאן נוגעים באמצע המסיבה, והמסיבה תמשיך, נוגעים בנושא חוקה. חוקה שווה אחדות, אחדות שווה מערכת הסכמות. לקדם חוקה למערכת במדינת ישראל, שחוקה קשה. כל חברי הכנסת מסכימים על חוקה. מי לא מסכים? הממשלה. אבל אנחנו כבר יודעים שיש חוק אחד מוכן, חוק יסוד. חוק יסוד זכויות חברתיות, שעונה על כל הזכויות הסוציאליות של המחאה הזאת. דיור, מים, ארנונה, שוויון הזדמנויות. החוק הזה מוכן להגשה על ידי כל הסיעות. אנחנו החלטנו לא רק לעשות הצהרות ולצעוק מושחתים, אלא גם לסמן דרך במסיבות, בהופעות, במוזיקה, אבל גם בדרישה. ולכן בגלל החג הזה, קודם כל נברך שיר למעלות, שבו בני ישראל היו עולים בבית המקדש לבקש צדק. אתם איתי? כן! שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מאין אשר עושה שמיים הארץ, עליתי למות רגליך, שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. גם השמש לא יככה וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך, ואתה עולם, ואתה והכל. ריבונו של עולם, הרי ידוע שכל המבקש על חברו נענה תחילה, ואנחנו באנו לבקש למי? למען חסרי הדיור, למען ניצולי השואה, למען הזכות לחיות בכבוד, למען כל דבר שאנשים פה יעלו וידברו. כל אחד מהקבוצות שירצה לבוא לומר משהו, זאת אחדות, יעלה לפה לומר למען